הפעם הראשונה בה ראיתי את זאב ז'בוטינסקי הייתה כשנאם בכינוס בבריסק. הייתי בן 16, חיי השתנו. אתה יושב ומקשיב לאיש, וחש בכל עצמותיך כיצד הוא מעלה אותך מעלה. הנכבשת? לא, למעלה מזה. נתקדשת. זאב ז'בוטינסקי היה מנהיג ציוני, סופר ומשורר. נולד באודסה שבאוקראינה. היה ממקימי הגדודים העבריים, מקים תנועת הנוער בית"ר ומצביא העצר. היה גם כן פעיל גדול בעלייה הבלתי לגלית לארץ ישראל, העפלה. בשנת 1914 פרצה המלחמה הגדולה ביותר שידעה האנושות עד אז. מלחמת העולם הראשונה, שנקראה גם המלחמה הגדולה. יהודים רבים מארץ ישראל גורשו או נמלטו לאלכסנדריה שבמצרים. שם הם חיפשו דרך לעזור לבריטים לשחרר את ארץ ישראל מידי הטורקים. הבריטים היו זקוקים למובילי פרידות, חיל אספקה, ולא ללוחמים. יוסף טרומפלדור הסכים והפך לסגן מפקד הגדוד. כל עזרה לבריטים תקרב את שחרור הארץ מידי הטורקים, הוא אמר. וכך החיל היהודי הראשון לאחר כמעט 2000 שנה, הגדוד היהודי הראשון שלאחר בר כוכבא הוקם. הגדוד נשלח לחזית בגליפולי שבטורקיה. חיילי הגדוד הובילו פרדות עמוסות בתחמושת ובכלי נשק ללוחמים שהיו בחזית תחת האש הטורקית. בקור העז, בחום הבלתי נסבל, בבוץ, בגשם, בכפור ובסערות שהתחוללו על חצי האי. הגדוד שירת תחת אש בלתי פוסקת, מרובים, מרגמות ותותחים גדולים, ועשרות מחייליו נהרגו או נפצעו. אך הגדוד עמד במשימתו בגבורה יוצאת דופן, ואנשיו זכו לשבחים אין ספור מחיילים וקצינים בצבא הבריטי. בזכות גדוד נהגי הפרדות הוקמו 3 גדודים נוספים. קלעי המלך 38, 39 ו-40. בפסח 1920 פרצו מאורות בירושלים והם תקפו הערבים את היישוב היהודי ופגעו בו קשות. לאחר שניסה להגן על היישוב היהודי, נאסר ז'בוטינסקי יחד עם עוד 19 חברי ההגנה. ז'בוטינסקי, שיזם הגנה עצמית מפני המסיתים והפורעים הערבים שתקפו את היהודים בעיר העתיקה, נידון ל-15 שנות מאסר עם עבודת פרח ולגירוש מהארץ אחר ריצוי העונש. ז'בוטינסקי לא פקפק אף לרגע בעומדו לפני השופטים האנגלים וקיבל על עצמו את כל האחריות כולה. היישוב היהודי זעם על מעשרו של ז'בוטינסקי ודרש לשחרורו. לאחר מאמצים רבים הצליחו להקל על עונשו ובסוף אף להביא לשחרורו מן הכלא. אך עם זאת נאלץ עליו להיות מגורש מהארץ. למרות זאת המשיך ז'בוטינסקי לנאום ברחבי העולם ולעודד את היהודים בגולה לעלייה יהודית. בשנים אלו הקים את תנועת הנוער בית"ר, שעודדה צעירים ובני נוער בעבודה עברית ועלייה לארץ ישראל. בשנת 1931 פרש מההגנה ויחד עם אברהם תהומי הקימו את הארגון הצבאי הלאומי העצר. מפעל חייו של ז'בוטינסקי היה בעיקר סביב עלייה לארץ. הבריטים ששלטו באותו תקופה בארץ התנגדו נמרצות לעליית יהודים ואסרו על אוניות יהודים להגיע ארצה.
למרות איסור העלייה, המשיכו להגיע לארץ אוניות רבות בסתר. את עלייה זו כינה ז'בוטינסקי עליית אף על פי כן. הבריטים עשו כל שביכולתם למנוע מהמעפילים להגיע לחופי ארץ ישראל. לרוב היו הבריטים תופסים את הספינות ומחזירים אותם לארצות מוצא. לעתים היו הבריטים תוקפים את הספינות ומכניסים את המעפילים למחנות מאסר כגון עתלית וקפריסין. אך למרות הקשיים הצליחו מעפילים רבים להגיע בדרכים לא דרכים לארץ ישראל ולהתיישב בה.